אוקיי, זה הספר, הספר שלי בגיאומטריה. בוא נראה. בוא נפתח, נראה מה יש לנו בספר בגיאומטריה. אוקיי, תראו. מה שאני מציג פה בגיאומטריה זה בעצם מדריך לפתור כל סוג של שאלה. יש לכם, חלק מהפתרון של שאלה בגיאומטריה זה לזהות כל מיני מצבים שבמצבים כאלה מה עושים בכל מצב. אז בהתחלה זה כל מיני טריקים וזיהוי מצבים. ואני מתייחס פה לדברים הכי חשובים בבגרויות. משפט טלס, שטחים, כל משפחת המקביליות, כל מה שקשור במשולש ישר זווית שהוא מופיע המון. לדוגמה, בואו נראה דוגמה. שטחים, יש פה טריקים בשטחים. יש פה סתם דוגמה. אני מסביר פה שנקודת תיכון מחלק משולש לשני משולשים שווה שטח, ויש לזה הסבר, ויש לנו גם מסקנות. לדוגמה, סתם דוגמה, שלושה תיכונים במשולש, מחלקים אותו לשישה משולשים שווה שטח, ויש פה הסברים. כל הטריקים האלו זה משפטים שלא מופיעים באוסף המשפטים שמאשרים בבגרות להשתמש. ולכן אני גם מסביר למה, איך, בגלל שזה לא משפט שמאושר להשתמש, אני מסביר איך להוכיח את הטריק הזה במבחן. שטחים עם מקביליות, יש פה כל מיני דוגמאות. שטח מרובע שאלכסוניו מונחים זה לזה שווה, שווה למחצית מכפלת אלכסוניו, ויש פה הסברים. איך להשתמש במשפט טלס, איך להציב נעלמים במשפט טלס. אוקיי, משפחת המקביליות, מצבים המרמזים על יחסים, משפט חוצה זווית, דמיון, משפט משולש ישר זווית שמורידים גובה ליתר. יש את הפרופורציה במעגל, מיתרים חותכים ומשיקים במעגל וכולי. יש פה את כל המצבים שמופיע, ממוספרים. טבלת דמיון, איך להקל עלינו בטבלת דמיון, ולרשום את לרשום את הצלעות שמול הזוויות השוות, וככה לקבל את הפרופורציה. יש פה הערות, הסברים ממש מפורטים על כל דבר. ויש פה משפחת המרובעים. מה זה כל המרובעים שיש? מה התכונות שלהם? ואיך להוכיח כל מרובע? נניח שטרפז חסום במעגל, הוא חייב להיות טרפז שווה שוקיים. זה בטוח, ויש פה הסברים למה. אוקיי, משפחת המקביליות, איך מוכיחים שמרובע הוא מקבילית? יש פה את כל השיטות. איך מוכיחים שמרובע הוא מלבן? איך מוכיחים שהוא מאוין? כמה ורסיות יש להוכיח את זה? כך אני מסביר פה כל מיני טיפים בגיאומטריה. מסביר משפטים שהם קצת יותר קשים להבנה. צריך להוכיח זווית ישרה. מה זה אומר? אם מבקשים ממני להוכיח זווית ישרה, מה האפשרויות שיש לי? אז יש לי את האפשרות הזאת, משפט התיכון ליתר ההפוך, משפט פיתגורס הפוך. אם יש לי שלוש צלעות במשולש, יש לבדוק אם מתקיים משפט פיתגורס הפוך, ואז הוא ישר זווית. שלשה פיתגורית. קיומם של ישרים מאונחים, כמו אלכסוני המאוין, ישר עובר דרך מרכז המעגל וחוצה מיתר, ומאונח גם למיתר. יש פה את כל המצבים האפשריים, וזה ממשיך וממשיך וממשיך. בהמשך, בואו נראה מה עוד יש לנו בתוכן העניינים. יש לנו איך לגשת לשאלה ומה לעשות אם נתקעים. יש לנו בניות עזר. יש שיטת האופציות והאלימינציה. זה מעניין מאוד, אפשר לקרוא את זה. זה דרך מעניינת מאוד להוכיח, להשתמש במה שצריך להוכיח כנתון. אתם תקראו וכבר תראו בספר. יש פה בניות עזר ונקודות מפתח שמצבים שאני מבין שצריך לעשות בניית עזר. ויש בניות עזר שפסולות לביצוע, שתלמידים לא יודעים לעשות בניית עזר, ואז הם עושים בניית עזר פסולה. אוקיי? ואנחנו מגיעים לזה, זה נמצא בערך פה. הנה כל הבניות עזר שיכולות להיות. יש גם בניות עזר במעגל, בבקשה. כל הבניות עזר שקשורות במעגל, יש כאן. מתיחת רדיוסים, מתיחת מיתרים,
חיבור נקודות השקה עם נקודה אחרת במעגל, חיבור נקודת יציאת שני משיקים למעגל, עם מרכז המעגל, וכו' וכו' וכו'. ואז מגיע הקטע הכי מגניב בספר, זה בניות עזר פסולות לביצוע אגב, ותשובות הגיוניות ותשובות שמעידות על טעות. ויש פה כל מיני סוגים כאלה, והסברים למה. ואז אנחנו מגיעים לשאלות ולפתרונות. אלו שאלות ברמת בגרות 5 יחידות ומעלה. אני אתן לכם דוגמה, הנה בואו תראו איך אני סתם נבחר שאלה. הנה. אלה לא שאלות שהופיעו בבגרות, הן שאלות שאני חיברתי, הן ברמת 5 יחידות, אפילו קצת יותר קשות. בואו ניתן דוגמה. יש פה שאלה, אוקיי? ובהתחלה, שתי שאלות הראשונות, התחלתי בפתרון, ובסוף הסברתי, תוך כדי יש הרבה הסברים מילוליים, אם תשימו לב, אוקיי? יש דרכים על ידי יחס בסיסים, חיבור וחיסור, לכל שאלה יש הרבה טריקים ושיטות, איך אני פותר. אחר כך בסוף, איך הגענו לפתרון? כי תמיד תלמידים אומרים לי, אוקיי, אתה מבין מה לעשות, אבל איך אנחנו נדע מה לעשות? אז אני מסביר פה מה כדאי לשים לב, ואיך לבנות תהליך של פתרון נכון. זה ההסבר המילולי. בהמשך, תסתכלו איזה הסברים מילוליים יש פה. עכשיו, השאלה הזאת היא, קודם כל בניתי את הפתרון המילולי. מה אני רואה? מה כדאי לשים לב? אוקיי? קודם כל פתרון מילולי, שימו לב. כל פעם אני מוסיף בסרטוט קווים והסברים על אותו סרטוט. כל מה שאתם רואים פה, מלכודת, מה צריך לשים לב. בבגרויות הרבה פעמים יש דברים שמבלבלים. אז אני מסביר אותם פה. ובסופו של דבר, אחרי כל זה, זה עדיין הסברים מילוליים. מה מתקיים בתרגיל? באלף, בית, דלת, כל הסעיפים. ואז מפה, להלן הפתרון המתמטיק, כפי שאמור להופיע בבחינה. אוקיי? ואז אני פשוט מתחיל לרשום את הטענה והנימוק כפי שצריך להופיע בבחינה. כל מה שהיה לפני זה הסברים מילוליים בשבילכם, שאתם תבינו איך להתחיל פתרון של תרגיל בגיאומטריה, ואיך להגיע לכל הסעיפים, ולפתור אותם בצורה נוחה, נעימה, בלי לחץ, לאתר את הנקודות מפתח בתרגיל ולבנות פתרון, ואז אחרי שאתם בונים את הפתרון, אתם פשוט רושמים אותו על דף, בטענה ונימוק. ופה מופיע פתרון איך שהוא צריך להופיע בטענה ונימוק. אוקיי? זה הפתרון בטענה ונימוק. שאלה נוספת, אותו דבר. שאלה נוספת, אני מסתכל, אני רואה את הפתרון המילולי. שימו לב איך זה מתחיל. אתם רואים? פתרון מילולי. ואז אני מתחיל להסביר פה מה אנחנו רואים, מה מופיע, איזה מקרים יש לנו, ואז מתחיל הטענה ונימוק, אוקיי? יש לכם פה הסברים מילוליים מגוונים, והסברים מילוליים לכל סעיף וסעיף, למה ואיך צריך לגשת אליו. ובסופו של דבר, אחרי שהבנו את כל המקרים, אני מתחיל שוב לפתור בטענה ונימוק. הוכחה מתמטית כפי שצריך להופיע בטענה ונימוק, עם סימונים. כל השיטות שבספר מופיעות, באות לידי ביטוי בפתרון עצמו של התרגיל. וכך זה ממשיך, ויש עוד שאלות ועוד שאלות ועוד שאלות, ועוד טיפים ועוד שיטות. ויש לנו בסוף את כל המשפטים שאתם רשאים להשתמש ולצטט בבחינה ללא הוכחה. וזהו. וספר בין 200 עמודים בערך. בואו נראה. משהו כמו 200 עמודים יש פה. איפה המספרים שלהם? למעלה בעצם. אופס. המספרים למעלה, אוקיי.
אוקיי, אז מה יש לנו פה? כן, משהו בזיבות ה-200 עמודים. רשום פה את כל מה שהם צריכים לדעת, ואני מבטיח לכם שזה מאוד מאוד יעזור. זהו חבר'ה, בהצלחה.